יאללה, טוב, אנחנו בכתבי הרב, אורות התשובה, פרק י' א' עוד ה'. מה נגיד על הפסקה הזו, שהיא מאוד קשורה לחזון, במובן פשוט של מה שהרב רואה, וזהו. התשובה מורה שיסוד המעשים כולם הוא התמצית הרוחנית שבהם. מסברנו בשיעור האחרון שכל היש יוצא מתוך האלוקות ויורד מאוד, אבל נעוץ בו, תמון בו, גנוז בו יסוד העלייה. או איזה חומר נפץ כזה שכל העניין שלו זה להחזיר חזרה אחורה, לחזור למקור, שזה נקרא תשובה, שהכל שב למקור. אז וזה נמצא בתוך כל דבר ודבר, כל אטום ואטום. אז יוצא מה שהוא אמר פה, שהתשובה מורה, היא מראה, שיסוד המעשים כולם הוא התמצית הרוחנית שלהם. זה המקור של הכל, זה העניין הרוחני שבאותו עניין. אותה הטבעה שמטביע המעשה ביסוד הנפשי. מושג הטבעה מופיע בכמה קורות בספר הזה, שעוד פעם, מושגים שצריך לדייק בהם יותר ויותר. יש פה איזה כמו איזה חתימה כזאת, מטבע, שנחתמת. הדבר המעשי מחתים איזה חתימה כזאת. מעניין שהוא לא אומר את זה הפוך. פעמיים הוא אומר את זה פה באות הזו בכיוון הזה. שהמעשי עושה חותמת בנפשי, ברוחני. וכאשר באמת, בכל אופן יש איזה התאמה. זה בטוח. וכאשר באמת תוכני המעשים אינם רק מושגים סמליים בלבד, כי אם הם ארוגים ביסוד העולם הממשי, הננו קוראים לומר שהעולם הממשי כמו שהוא, הוא אמנם עולם מחולק שכל סדריו מתאימים זה לזה, אבל שורשו הוא היסוד המחשבי, המחשבתי, הכולל ומקיף אותו ונעלה ונשגב ממנו. אז הציור הוא של מעשים, של תכלס, של חומר, שבו יש עניין של ריבוי, וגם אם הוא בהרמוניה, בהתאמה, כמו שהוא אומר פה, שכל סדריו מתאימים זה לזה, עדיין הוא קשור לריבוי. אבל מתברר בפרט על ידי התשובה, או אולי רק על ידי התשובה, שכל זה בעצם יסודו האמיתי הוא אחדותי, וללא שום חילוק, ורוחני. איננו קוראים לומר שהעולם הממשי כמו שהוא, הוא אמנם עולם מחולק, שכל סדריו מתאימים זה לזה, אבל שורשו הוא היסוד המחשבתי, הכולל ומקיף אותו ונעלה ונשגב ממנו. והתשובה מרוממת את האדם ועולמו לעולמה היא, דיברנו על זה שהתשובה באה מהבינה, והיא באמת התחתונה שבשלוש ראשונות שהן מעבר לעולם. אבל היא הקשר שלנו באמת לעולם, שלנו באמת לעולמות העליונים. זה מה שאומר, והתשובה מרוממת את האדם ועולמו לעולמה היא, ששם המציאות כולה עומדת בבהירות התוכן הרוחני שלה. והעולם ההוא בעוצם רוחניותו שולט הוא על עולמנו המעשי המוגבל. כמו שאמרנו, זה הכוח שמזיז את כל התהליכים בעולם. זה הכל התנועות הזו בכיוון המקור שנקראת תשובה. ובגללה, בזכותה, אז יוצא שבעצם הרוח שולט על החומר. הרוח שולט על המעשה.
אנחנו ששם המציאות כולה עומדת בבהירות התוכן הרוחני שלה, והעולם ההוא בעוצם רוחניותו שולט הוא על עולמנו המעשי המוגבל. וכפי אותה הטבעה המחוקה בעולם התשובה העליון על ידי המחשבה, משפט, נקבעתי ההסדרה של העולם המעשי. עוד פעם, הטבעה, כמו מין חותמת כזו. ההטבעה המחוקה, אני חושב לשם חיקוי באמת. כמו שהמטבע היא שבלונה כזה, כמעט היא יוצרת, משכפלת משהו כדמותה, בצלמה ובדמותה. אז כפי אותה ההטבעה המחוקה, לשם חיקוי, בעולם התשובה העדיון על ידי המחשבה, נקבעת היא הסדרה של העולם המעשי, כי עוד פעם מה שמזיז את העולם המעשי, הכל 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 בעצם סובב סביב היסוד הזה שנקרא תשובה. כל מה שקורה בעולם זה לעורר אותנו לתשובה, ותשובה זה להתחבר עם המקור, להשתאווה בגופה דמלכה. הכל מגיע למקום אחד תרתי משמע. לילה טוב, שרות טובות.